תחליף להיות אחרה. הגישה היא מאוד פשוטה. לא להיות סמרטוט שכל היום נמצא עם הילדה. טוב, די. נו, אז צא לדרך. מאוד קל להתחבר על הגישה הזאת, אני גם התחברתי אליה. רפאלה, אבא יחליף לך קאקי? בואי מתוקה. היי, כיף, כיף, כיף! לאיזה כיוון זה הולך? לפעמים יש עצירות, ואז יוצאים לה מין גללים של עז. סמת. זה, אין לי בעיה. אתם רוצים אולי שאני אחליף לה? לא, לא, זה בסדר. הוא אוהב לעשות את זה. נכון, מאמי? אני אלמד. אל תשחק אותה עכשיו, כאילו אנחנו לא מחליפים חיתולים, נו, באמת. מה זאת אומרת? לפעמים חרה מתפרץ, הוא מהרגליים עד הראש, ואז בואו נגיד, אפשר לקרוא לעזרת. מה זה, חללית? חייזרים? מה זה?